השיר הבא הוא גם מהאלבום החדש, הוא נקרא Strangers, וזה שיר שנכתב כשהייתי בניו יורק, ועבדתי שם, עשיתי גם הופעות שם, ויצא לי להיפגש עם חבורה של מוזיקאים ומפיקים, וכתבנו כמה שירים. והרעיון לשיר הזה נוצר כשהייתי בדרך לאולפן, בסאבווי, בקרון מפוצץ בבני אדם, באנושות, וכולם כזה לחוצים אחד על השני, אבל אין שום תקשורת, דממה מוחלטת, כל אחד על המכשיר או מסתכל למטה, אבל אתה נוגע באנשים, כזה ממש לחוצים אחד נגד השני, וחשבתי על הפרדוקס הזה, שבעצם בסאבטקסט כולנו מתים להיות מחוברים, אז השיר הזה מדבר על התופעה הזאת. Your body is frozen.